אנחנו נשארים בארצות הברית, עוברים לניו יורק עם מחירה של פריט היסטורי. זה בעצם לוחות ברית או לוח ברית, לוח אבן, עתיק, אבל בעצם אלה 10 הדיברות העתיקים ביותר שנמצאים במצב שלם, והם מוצאים למחירה פומבית וצפויים להימכר בסכום של בין מיליון ל2 מיליון דולר. לוח האבן הזה מתוארך לסוף התקופה הרומית-ביזנטית, זאת אומרת שהוא בערך בין 1500 שנים, כולל את 10 הדיברות, מכתב עברי קדום, אבל הוא מכיל רק 9 מתוך 10 הדיברות. הדיבר השלישי, לא תישא את שם אדוני לשווא, הוחלף בהנחיה קצת אחרת, לעבוד את אדוני בהר גריזים, מה שאולי מרמז על המקור השומרוני של הלוחות. הלוח הזה נחשף בשנת 1913 כאן בארץ ישראל, הוא שוקל קצת יותר מ-50 קילו, האורך שלו בערך 0.5 מטר, וכמובן ערכו ההיסטורי והדתי גבוה מאוד, כאמור נמכר במחירה פומבית. מדהים, פריט מדהים. לפני סיום, אנחנו עם